שלום לכל הצופים, שלום לכולם. מזמן לא עשיתי סרטון עם מצלמה, וגם היום לא קיבלתי שום משלוח חדש, אבל בכל מקרה החלטתי להראות לכם משהו חדש ומשהו מעניין. החלטתי לספר לכם היום על אתר strawberry.net, שבעצם זה אתר שמתמחה בפסמים, קרמים, קוסמטיקה, אתר שהוא בעצם כמו סופר פארם וירטואלי. רק רציתי להראות לכם לפני שאנחנו נעבור למחשב, ואני אספר לכם קצת על האתר עצמו, איזה מבצעים יש שם ואיך לקבל שם הנחות ומה היתרונות בכלל של האתר הזה. רציתי לקבל, להראות לכם את המשלוח האחרון שקיבלתי מהאתר. את המשלוח הזה קיבלתי בערך לפני חצי שנה, בגלל זה אתם לא ראיתם אנבוקסינג, כי אז עוד לא ניהלתי ערוץ. מדובר בבושם שנקרא סקולפצ'ור, משהו כזה, בושם די נחמד, אני מאוד אוהב, עולה בארץ 200 שקל לבקבוק 100 מיליליטר, בושם עם ריח מאוד עדין, משתמש איתו ליום יום ככה, מאוד אוהב את הבושם הזה, הוא לא ככה לא חזק ולא לא כמו פסמים אחרים שמישהו עובר לידכם ואתם ככה בקושי נושמים, וזה קופסה שנייה. אז אני הזמנתי ב-190 שקל שתי בקבוקים כאלה, הכל מקורי, הכל בדוק, זה אתר מקורי, אתר שכבר קיים, וואו, ממש, גם כן מעל 15 שנים. אתר מאוד ותיק, אולי קצת הגזמתי עם 15 שנים, אבל בוא אני מנסה להיזכר מתי פעם ראשונה הזמנתי שם, ב-2007, משהו כזה, אז כמעט 10 שנים הוא בטוח קיים, אולי אפילו יותר. אתר מאוד אמין, שולח דרך דואר שוודיה, ומה שהיתרון הכי גדול של האתר, שאם במידה והמשלוח שלכם נתפס במכס, אתם מקבלים את ההחזר, אתם מקבלים את התשלום מכס בחזרה לחשבון הפייפל שלכם. אז לגבי הבושם, חברים, מי שככה מחפש לעצמו בושם לא יקר ונעים, יכול לגשת לסופר פארם להריח, כי לתאר איכשהו ריח, אני אפילו לא אנסה, כי לא יודע איך אפשר לתאר ריח, פשוט ריח נעים, לפי דעתי, כן, אבל לכל אחד יש טעם שונה, אז פשוט אתם יכולים לגשת ולחפש בקבוק כזה. ועכשיו בואו נעבור למחשב, אני אספר לכם קצת על האתר. טוב, אז זה העמוד הראשי של האתר. כמו שאתם רואים, כאן אתם יכולים לבחור את השפה של האתר, ופה אתם יכולים לבחור את הסוג המטבע. נגיד בואו נעביר את האתר לעברית. התרגום פה די בסדר, הוא לא הכי מדויק, יש פה טעויות, אבל בסדר, אפשר להשתמש. כמו שאתם רואים פה בעמוד הראשי, אתם רואים את כל המבצעים, יש כרגע מבצע של משלוח חינם מעל 120 שקלים, ודי קל להגיע באתר הזה לסכום הזה, כי זה לא אתר שמוכר דברים קטנים, זה אתר שיחסית מתעסק במוצרים יקרים. זה לא אומר שצריך פה להיכנס לאתר הזה ולקפוץ על הכל ולקנות הכל בלי לבדוק את המחירים. גם פה, כמו בחנויות, יש מוצרים שבאמת נמכרים במחיר משתלם, יש פה גם כן מבצעים, ויש פה גם מוצרים שנמכרים במחיר רגיל. אז חשוב לעשות את השוואה לפני, נגיד אתם מחפשים בושם כלשהו, אז תלכו לחנויות כמו סופר פארם, ניו פארם, אני יודע, עם משביר לצרכן, תבדקו שם את המחיר, תיכנסו לאתר ותבדקו. רוב הסיכויים שעוד פעם, שפה יהיה יותר זול, אבל זה לא מחייב. חשוב באמת לבדוק. המשלוח פה, כמו שאמרתי, מעל 20 שקלים חינם. שולחים דרך, כמו שכבר גם כן אמרתי, דואר שוודיה, מגיע תוך שבועיים שלוש. אז בואו נעבור פה על הדברים הכי מעניינים שיש פה באתר. דבר הכי מעניין שיש פה זה החזרי מס. במידה והזמנתם מפה, לא יודע, שתי פסמים והמשלוח נתפס במכס ואתם שילמתם מע"מ ואולי מס קנייה, לא יודע, מיסים כלשהם, אז אתם נכנסים לכאן, זה נמצא בעמוד הראשי כאן למטה, איפה זה? הנה, החזרי מיסים מכס, אתם נכנסים לכאן, ממלאים פה את כל הפרטים, שולחים להם את הקבלה ותוך בערך שבועיים הם מחזירים לכם את כל הכסף לחשבון הפייפל שלכם או לכרטיס אשראי, תלוי איך ששילמתם, וזה עובד, חברים. אתר הזה, כמו שאמרתי, קיים כבר הרבה שנים, וזה באמת עובד, הם באמת מחזירים את הכסף. ועוד משהו מעניין באתר הזה, שיש להם פה כמה שיותר תזמינו, תקבלו יותר הנחה. בהזמנה הראשונה אתם לא תקבלו הנחה, בהזמנה שנייה תקבלו 1% וכך הלאה. אחרי 20 הזמנות אתם תקבלו באופן קבוע 10% הנחה. עכשיו גם משהו עוד מעניין באתר הזה, אין צורך להירשם, פשוט נגיד כשהוספתם מוצר כלשהו לסל הקניות ואתם רוצים לשלם, אתם פשוט מזינים פה את האימייל שלכם, לא צריך סיסמה, לא צריך פרטים, רק את האימייל וזהו, וככה אתם משלמים בעצם, זהו, לא צריך פה להתעסק עם כל העניין של ההרשמה. ועוד דבר קטן, בכל משלוח, לפחות ככה אצלי יצא, כל משלוח שהזמנתי, לא משנה אם זה בושם היה ב-100 שקל או בושם היה ב-500 שקל, תמיד הם שמו איזשהו מתנות קטנות למשלוח שזה נחמד, הכל ארוז בצורה טובה, הכל ישלח בצורה מהירה, באמת אתר ותיק, אתר מומלץ. אם יש לכם עוד שאלות, תשאלו בתגובות או בפורום קונים בסין. ובינתיים זה הכל, חברים, כל מה שרציתי להגיד לכם על האתר אמרתי, לא לשכוח לשים לייק לסרטון ולעשות מנוי כאן או כאן. תודה רבה, להתראות.